רבי אמר שהוא עשה כל מה שהוא יכול לעשות להביא את הגאולה. וזה לא מובן כלל וכלל למה הגאולה לא הגיעה. אחרי זה הרבי המשיך עם טענה נוספת, שהוא לא מבין איך יכול להיות שעברו כל כך הרבה שנים שהרבי השתדל לעשות כל מה שהוא יכול שיהודים יצעקו שהם רוצים את משיח באמת. הרבי אמר שזה לא עוזר, הם לא צועקים באמת. הסיבה היחידה שהם צועקים שהם רוצים את הגאולה זה רק בגלל שהרבי אמר, הם עושים לרבי טובה בזה שהם אומרים שהם רוצים משיח. זה שהם צועקים עד מתי. הרבי אמר, איך אני יודע שאתם רק עושים לי טובה ואתם לא אומרים את זה באמת? הרבי אמר, זה לא בתור נבואה, רוח הקודש. הרבי אמר, זה לא פשוט, כי אם אתם הייתם רוצים את משיח באמת, אז משיח היה בוודאי מגיע מזמן. וזה שהגאולה לא הגיעה, זה ראיה שאתם לא רוצים את משיח באמת. ובהמשך לזה, הרבי אמר, מה זה הדרך הישרה, הקלה והמהירה ביותר בין כל הדרכים של התורה? לפעול שיהיה שתי הדברים האלה שרבי אמר שזה לא מובן. דבר ראשון, שיהיה הגאולה בפועל ממש, דבר ראשון, וגם שיהיה הגאולה פרטית של הבן אדם, שזה שהוא רוצה את משיח ובגאולה, זה לא לעשות לרבי טובה, אלא שהוא בעצמו, שהוא רוצה את הגאולה, כי הוא מבין שמה זה גאולה, ושהגאולה זה דבר טוב, וכשהוא אומר שהוא רוצה משיח, שזה יהיה באמת. איך עושים את זה? רבי אמר, זה דבר אחד, זה לימוד התורה בענייני גאולה ומשיח. כשבן אדם לומד תורה, אז דבר ראשון זה משנה את המציאות של הבן אדם. כתוב בירושלמי, הרבי מביא מה שכתוב, שהתורה משנה את המציאות של העולם, שבייסדין פוסקים פסק דין, זה משנה את המציאות בעולם, וגם אצל הבן אדם הפרטי. בכלל כל המציאות של העולם זה מגיע מהתורה. כתוב שהקדוש ברוך הוא הסתכל בתורה, ומהתורה הקדוש ברוך הוא ברא את העולם, כשבריך הוא הסתכל בעיראי סובר עמו, ככה גם כל בן אדם כשלומד תורה בעניין מסוים, זה פועל את העניין ההוא בעולם, שזה יהיה כשהכל בא מהתורה. ככה גם הגאולה ומשיח, כשאני לומד תורה בענייני גאולה ומשיח, זה הרבי אמר, זה הדרך הישרה, הקלה והמהירה ביותר מבין כל הדרכים של התורה להביא את משיח. וכפי שנראה עוד שנייה, הרבי בעצמו עמד וחילק חוברת בשם דבר מלכוס, חידושים וביור מלכוס מלוכים, פרקים י' א' י' ב'. חוברת שבו יש ארבע שיחות של הרבי על שתי הפרקים האחרונים של הרמב״ם. והרבי עמד ארבע שעות ונתן את זה לכל אחד בידיים שילמדו וידעו מה זה משיח על פי תורה ומה זה משיח על פי הלכה. ומה היחידיות של הרמב״ם לכאורה? זה החוברת שהרבי נתן לכל אחד בידיים בשם דבר מלכוס, חידוש וביור מלכוס מלוכים, פרקים י"א י"ב. מה היחידיות של הרמב״ם? אולי ללמוד גמרא זה גם פועל, זה גם תורה. ללמוד עניינים, מדרשים. אז יש עניין שהרבי זעק עליו מהשנים הראשונות, מהיהודים, וזה התחיל אפילו מהרב הרש"ב, והרב ריאץ, והרבי דיבר על זה אין סוף פעמים, ממש כמעט בכל התוועדות, שזה שיש מדינה ויהודים עולים לארץ, זה לא בשום פנים ואופן הסחלת לגאולה. הם אומרים, יהודים עולים לארץ, אז זה כבר התחלה של הגאולה. אז הרבי אמר, זה לא הסחלת לגאולה, וזה לא הסחלת, די הסחלת לגאולה. למה? בכל הם מביאים, כתוב במדרש תנחומא, פרשס נויח, שיהיה קיבוץ גלויות לפני בניין בית המקדש. לא צריכים בית המקדש בכדי שיהודים יעלו לארץ. והם מביאים מסכת מגילה דף י"ז, כתוב, כיוון שנבנה ירושלים בו דוד, אחרי שירושלים יבנה יבוא דוד, יבוא משיח, זה הסדר ב-18 בין ירושלים ברחוב, אחרי זה אומרים, אסמך דוד עבדך, אז משיח יבוא אחרי ירושלים. ומתי יהיה ירושלים? אחרי קיבוץ גלויות. אז אומרים, לא צריכים משיח, לא צריכים בית המקדש, יהודים עולים לארץ, זהו, יש השכלה של הגאולה.
והרבי צעק המון פעמים ואמר, פסק דין, זה לא מגמרא, זה לא ממדרש, זה לא יעזור להביא כל מיני מדרשים למיניהם, כי פסק דין זה דווקא בספרי הפויסקים. בן אדם רוצה לדעת איך להדליק מנורה, הוא לא יפתח גמרא, אלא שיט את זה בישם, יתחיל להגיד, הרבי באמת הביא דוגמה, שרבי דיבר עם אדמור מסניגורה, היה יהודי, נהיה בעל תשובה, והוא אכל בשר עוף עם חלב, והוא הביא, תראה, מהגמרא, רואים, גמליל, הוא רב מביא ראייה מגמרא שאפשר לאכול בשר בחלב, בשר עוף בחלב. והוא מביא גמרא, תראה, יש לי ראייה טובה. זה רבי אמר, מה? רבי הביא, אז כשרבי דיבר מאדמור מסניגורה, איזה ראייה גמרא הזאת? זה לא פוסקים מגמרות, פוסקים משולחן ערוך. ככה גם בנגיע למשיח. פוסקים מהלכות משיח, הספר ההלכתי היחידי, בעניינים האלה זה הרמב״ם. ושם הרמב״ם אומר, מה יהיה הסדר של הגאולה? דבר ראשון, צריכים שיהיה מלך המשיח הסלאמית. צריך שיהיה מלך המשיח, ואפילו כשיש מלך המשיח זה גם לא מספיק. הוא צריך שיעקב כל ישראל ילך ולך זה בית, כי כל יהודים צריכים ללכת בדרך התורה והמצוות ולעשות תשובה. וגם זה לא מספיק, אפילו כשמצליח. הרמב״ם אומר, ילחם לך מסשם ינצח כל אומץ שסביבו, והוא צריך לנצח את כל הגויים, וגם זה לא מספיק, זה לא הצחל ודגולו. הוא צריך לבנה מקדש במקוימי. ואפילו כשיש בית המקדש בנוי, זה גם לא מספיק. זה גם גלות, זה גם הצחל ודגולו, גם לא הצחל ודגולו. תתאר לעצמך, יש בית המקדש, מקריבים כל בנות אפילו, וזה לא ההתחלה של הגאולה, זה גלות. מתי זה גאולה? מתי זה ההתחלה של הגאולה? ויקב בעצמית חייסרול, הרי זה משיח בוועדה. רק אחרי קיבוץ גלויות זה משיח. אבל מה הנקודה שאני רוצה להביא מזה? הרבי דיבר והביא את הרמב"ם הזה המון המון פעמים, והרבי הדגיש שמה זה משיח? זה כפי שזה בהלכה. לא במדרשים, לא מגמרות. זה טוב, זה טוב דברי אלוקים, אבל זה לא למעשה. זה פשוט לדעת מה זה. רוצים לדעת מה זה משיח, אז תלמד על כל מיני שיטות שזה לא למעשה, אתה לא תופס את זה באמת. איך אתה תתפוס כשתדע מה זה למעשה? ולכן זה הייחודיות והמיוחדיות של דווקא של השיחות על הפרקים האלו, על הרמב"ם, מלכס משיח בפרט מהדברים של הרבה, שיודעים מה זה משיח למעשה. אתה לא לומד איזה מדרש שזה גם טוב, אבל לאו דווקא זה למעשה, אלא זה השיחות של הרבה, בהלכות האלו זה למעשה. ובפרט שבהלכות האלו כמעט אין מפרשים, בן אדם יכול לפתוח. אני לא צריך, הכסף משנה, שבכל הרמב"ם הוא כותב פירושים שזה מגיע לשתי הפרקים האחרונים, הכסף משנה כותב ממש בהתחלה של פרק י"א, הוא כותב ככה, הפרק הזה, פרק י"א ושל האחרוב, אמונויס טויבויס בביאס משיחנו, ואין לי לפרש בוהם דובר, אין לי מה לפרש, על כל הרמב"ם הוא כתב, מיד מתחילת פרק י"א, אין לי מה לפרש. אולם אצל הרבי רואים דבר נפלא, שבגלל אנחנו ממש קרובים לגאולה, ויש כתוב בשולחן ערוך, כשזה מגיע 30 יום קודם החג, קודם הרגל, חייבים ללמוד הלכות הרגל. הרבי אמר שזה דור הגאולה, אנחנו נמצאים ערב שבת, ערב לפני הגאולה, צריכים ללמוד הלכות האלו, לכן דווקא הרבי, יש ספר שלם פה, שבשנים האחרונות ישבתי, לקח 3 שנים ללקט ולסדר כל הביורים של הרבי רק על 2 הפרקים האחרונים. פרק י"א זה 4 הלכות, פרק י"ב זה 5 הלכות, ורק על 2 פרקים, 9 הלכות, יש 700 עמידים של ביורים של הרבי. וכפי שראיתי לרב דרוקמן עכשיו, כתב יד של הרבי, שם מובא 5 מילים מהרמב״ם, הסימנים של משיח, הרמב״ם כתב, יעמד מלך במייס דוד, היגבי תירה, ואיזיק במצווס, יעקב כל ישראל ללך מלך, אז יגבי תקו, כמה מילים, כמה שורות, ועל כל מילה מהרמב״ם, הרבי כתב שורות ושורות ופינח וכתב המון, זה דוגמה אחת, אבל יש דברים שהרבי דיבר, דוגמה בולטת, הרבי הביא בהלכות תשובה, פרק טס, הרמב״ם כותב שם על משיח גם. שם הוא מביא, שהוא מדבר, הוא כתב, ואויסן היום במתר בעדיו והחוכמה והאמץ, שנאמר כי מולו האורץ די ישר שם. ושם הרמב״ם לא ממשיך ולא מביא את סוף הפסוק, כמה הם לא יום החסן. אבל בהלכה האחרונה הרמב״ם מדבר על ימות המשיח, והוא מביא את סוף הפסוק, מולו האורץ די ישר שם, כמה הם לא יום החסן. אז הרמב״ם דייק,
למה בלתי תשובה? לא כתוב כמה הם לא מחסים, וכאן פה כתוב. אז שאלתי רבני חב"ד, רבנים בכירים בחב"ד, אם הם יודעים כמה פעמים הרבי דיבר, כמה ביורים יש לרבי, על למה בלכות תשובה לא כתוב, כמה הם לא מחסים, ועל בלכה האחרונה כן כתוב כמה הם לא מחסים. כמה פעמים הרבי דיבר על זה? אז אמרו לי, כן, יש לרבי שיחה על זה, או רבי יש לרבי הדרן על זה. יש לרבי מעל 31 ביורים, רק על הדיוק הזה. למה בהלכות תשובה לא כתוב כמה הם ליום החסים? ובהלכה האחרונה כן כתוב. ביורים שהתחילו עמוד לפני הדרונים, בתוך של חוף א', הרבי כבר כתב ביור בזה. בתוך של חוף חס, הרבי ביור בזה. בלמדים, בממים, בוודאי בהדרונים. בכל הדרים יש עוד ביור. יש 12 הדרונים על הרמב"ם, בכל אחד עוד ביור. אבל חוץ מזה, 31 ביורים רק על הדיוק הזה. אלא, עכשיו, לא יודעים שיש כל כך הרבה ביורים, אז לכן יש את הספר הזה, שכל הביורים של הרבי, רק על הדיוק הזו, מלוקטים, מסודרים במקום אחד, ואדם יכול לראות כל ה-31 ביורים על הדיוק הזו. כלומר, שהתחלנו לדבר על זה שהמדינה, זה לא התחלה של הגולה, יודעים עולים לארץ, זה גם דבר שרבי דיבר על זה לא 30 ולא 50 פעמים, עשרות, המון המון פעמים. אז בספר, בכדי שבן אדם לא יראה עוד הפעם, עוד הפעם, עוד, לפעמים הרבי אומר אותו דבר, לפעמים הרבי מוסיף, וכל פעם הם בעצם לא יש בלי חידוש. אז יש מקום אחד בספר, כל הפעמים, הייתי, זה היה הכי קשה להגיד לכם, באמת, בין כל הספר, לשבת בין כל הפעמים שרבי דיבר על זה, ולנתח על זה, ולהוציא מכל אחד מה החידוש בכל פעם שרבי הזכיר את זה, ולהביא את כל החידושים, ולהדביק הכל ביחד מבלי שיראו את הדבק. שאדם יוכל לדעת את כל השיטה של הרבי, שזה מה זה הגאולה להלכה, ולדעת מה זה לא גאולה, ולראות את זה במקום אחד, פה בן אדם רואה, 3-4 עמודים, אבל הוא לא יודע שזה 4 עמודים נוקטים ומסודרים מהמון המון המון שיחות ומכתבים של הרבי. זה בנקודה אחת, אחד מעניינים של הספר. כעת נתכבד לשמוע דברי תורה ודברי חיזוק בעניינים האלו מהרב הגאון, הרב דרוקמן, הרב של קריות מוצקין. הרב דרוקמן, בבקשה. יש ביטוי בגמרא, קמרה הרי ציוותא לשקיא. פירוש, חמרה זה יין. בשעה שיש, נניח, חתונה, או זה כינוס של שמחה, ישנו המלצר ששופך את היין לכוסות. אז אומרים למלצר, יש כוח. בעצם, יש כוח מגיע לבעל היקב. אבל בכל זאת, למי אומרים יש כוח? לאותו אחד ששופך את היין. המלצר שלנו, שזכה להיות המלצר של הרבי בענייני משיח, וביורים ענייני משיח, זה הרב הגאון, רבי נחמן מנדל זגבי, שליטה. אתם לא מתארים לעצמכם, רק על הכינוס הזה, הוא ורעייתו הצדקת, עוד היה, עוד פעם טלפון ועוד פעם וואטסאפ, שאני לא אשכח להגיע. וככה, למרות שהם תושבי חו"ל, לא גרים בארץ, אבל הם ארגנו עשרות כינוסי הקהל בנושא הזה. אז באמת יש הכוח, והרבי זגבי, ועם הספר הזה, עם השיחות של הרבי, הוא הלך את זה גדולי הדור, והם בעצמם לא ידעו כמה ביורים וכמה חידושים וכמה עניינים אפשר לומר רק סביב הנושא הזה. מספרים שהיה אחד, אתם יודעים שאנחנו מתפללים נוסח חב"ד, בכלל החסידים מתפללים נוסח ספרד, אבל הליטאים מתפללים נוסח אשכנז. בנוסח אשכנז בקדיש לא אומרים ויצמח פורקני וקרב משיחי,
הסבר פורקני, הכוונה יצמיח את הישועה ויקרב משיחי, יקרב את המשיח. הם לא אומרים את זה. חד ושלום, אני לא מערער, זה נוסח אשכנז. יסודתו בערי קודש, רבותינו הראשונים, אבל הם לא אומרים. היה אחד מגדולי הפוסקים, הרב של למברג לבוב, רבי יוסף שאול נתנזון, הוא כתב, ידוע בספרו, שואל ומשיב, שהוא מאוד מאוד הקפיד שלא יבוא איזה חסיד, יזדמן למניין שלו, ושלא יגיד בטעות, ויצמח פורקן ויקרב משיחי. קיצור, מעשה שהיה היה ככה, בא איזה חסיד, בכוונה אין מזגן. בקיצור, היה איזה חסיד שלא ידע מהקפיד של המור, של אמר דאטרה, ואוי וי, הוא אמר בקדיש ויצר פוקוני ויקור משיחי. אחרי התפילה, האורח ניגש לרב לתת לו יד, אז הרב נתן לו מוסר, איך אמרת ויצר פוקוני ויקור משיחי, זה נגד מנהג המקום. אז הוא אמר לרב, החסיד, כבוד הרב, תאמין לי, יחוב גורניש גמנט, אני שום דבר לא חשב, לא התכוונתי לזה ברצינות. זה מה שרבי זייז הזכיר מהרבה, שאומרים, כמו שאיזו אישה אחת, הבן שלה נהיה חבדניק, אז היא באה לרב ואומר, רבה, מה אני אעשה? הוא איבי, הבן נהיה חבדניק. אמרנו, אז מה יש? מה קרה? כל הבא מדבר משיח, משיח. אז הרב אומר, גם אני בסיום כל דרשה, הוא בא לציון גואל, משיח, גם אני מזכיר. הוא אומר, לא, אבל הבן שלי מתכוון ברצינות. אז הרבה מתכוון ברצינות. ולכן כל כך רבי הוא ביער. וזה בדיוק, זה בדיוק נפל בפרשה שלנו, פרשת שופטים, שהרמב"ם מדבר על העניין הזה של מה יהיה, מה יהיה לעתיד לבוא בקרוב ממש. מה שאני אומר זה מיוסד לשיחות, למרות שאני לא מזכיר מהרימוקים וכו' וכו', כדי למען ירוץ השומע בו. הרמב"ם אומר בפרק י"א, פרק אחד לפני האחרון בהלכות מלכים ומלחמות, מלך המשיח, אומר, המלך המשיח עתיד לעמוד ולהחזיר מלכות בית דוד לישנה, לישנה, וכו' וכו', בונה המקדש, מקבץ נתחי ישראל, כמו שהרב הזכיר כאן, שקודם כל זה בית המקדש, לאחר מכן נתחי ישראל, זה בעצם מחלוקת בין בבלי לירושלמי, שלפי הירושלמי, קודם כל זה בניין בית המקדש, לאחר מכן קיבוץ גלויות, לפי הבבלי זה הפוך, לכן היו באמת ציונים שחשבו שהנה המדינה מקבץ נתחי ישראל, התחלת הגאולה. הרבי אמר, מחלוקת בין בבלי לירושלמי, אלו ואלו דברי אלוקים חיים כמובן, אבל הרמב"ם מכריע כדעת הירושלמי. אני רוצה לספר לכם דבר מעניין, זה היה לפני עשרות שנים, הגיע פעם הרב גורן, שמעתם עליו, הוא הגיע לכפר חב"ד, הוא בעצם לא כך הגיע לכפר חב"ד, הוא הגיע, היה שם הוסטל של עולים חדשים, אנגלוסקסים בדרך כלל, אז הוא בא שם לדבר לפניהם, וכשהוא יצא, והוא היה אחד מאלה שדיברו, התחלת דגאולה, התחלת דגאולה, אז אמרתי לו את הנקודה הזאת. הוא תמיד החזיק מעצמו, שהוא היה בקיא גדול ברמב"ם. אמרתי לו, אבל הרמב"ם חייך כדעת הירושלמי. הוא חייך ולא ענה לי. הכל פנים, יש הרבה לדבר על זה, אבל ויאמר לקוצרים אשר עמכם. אבל כאן אומר הרמב"ם בסוף ההלכה הזו דבר מאוד חזק. וכל מי שאינו מאמין בו, או, תקשיבו למשפט הבא, או מי שאינו מחכה לביאתו. אז אומר הרמב"ם, לא בשאר הנביאים בלבד הוא כופר, אלא בתורה ומשה רבינו. הרמב"ם מביא כאן הוכחות בפסוקים. זה שום דבר מבהיל.
לא מספיק שהוא אומר, והוא מתכוון אפילו למה שהוא אומר, אני מאמין באמון השם בביאת המשיח. רק לא חכה לביאתו. אנשים מספרים שאישה זקנה באמצע ההכנות ביום שישי, מכינה את הצאן לשבת, אומרים לה, את שמעת? משיח הגיע. אז היא אומרת, למה דווקא עכשיו ודווקא אליי? פעם זה היה אפילו אצל המסנגדים, אם שמעתם, היו יהודים שהגיעו לירושלים, קראו להם הפרושים. בירושלים לא קראו להם ליטאים, אלא מסנגדים קראו להם הפרושים. הם היו, כשמם כנן, יהודים גדולים, היו פרושים מהעולם הזה. אחד ממשפחת ריבלין, אסור להגיד להבדיל על יהודים, הוא היה סבא של סבא של סבא של נשיא המדינה, הזכור לא לטוב. קראו לו רבי יושר ריבלין, שהיה יושם בלילה, הוא לא הוריד, לא חלץ את הנעליים, למה שם המתום משיח יבוא. תהיו מוכן עם הנעליים. אז אומר הרמב״ם, אחד הוא מאמין, הוא לא מחכה לביאתו. ואחר כך עוד דבר מוזר ברמב״ם, אבל זה קשור לפרשת שופטים. בקשר לזה שחוזרים כל משפטי התורה, חוזרים לשלמותם, אז הוא אומר משהו שקשור לפרשת השבוע, ואף בערי מקלט הוא אומר, ערי מקלט, ואם יחריב השם אלוקיך את גבולך, ויספת לך עוד שלוש ערים, זה נקרא השבת. אז כך יהיה שמשיח יבוא. לא מובן. זה הבשורה של משיח? שיהיה לנו רוצחים? רבי מזכיר, איך בן אדם מגיע לזה שבאמת ירצה את זה? דבר ראשון, אני רוצה להגיד שהספרים שם, אפשר לקנות את הספרים, כל הביורים של הרבי, זה חצי מחיר במקום 100 שקל, זה 50 שקל, שם אצל אח שלי. הרבי מזכיר, איך בן אדם מקבל את בחינת הדעת? יש, דעת זה בלשון התקשרות, וכשמזכיר כל החסד וגבורה, הרגשות שבלב, איך בן אדם מקבל את הדעת, אדמור הזקן אומר, בתור עיר פרשס משמות, אם הרבי מביא את זה, הדעת, ההתקשרות, זה מגיע משני דברים. דבר ראשון, לכן יש רבי, המטרה של רבי, זה הוא מביא את בחינת הדעת בלוקות, שבן אדם יתקשר ללוקות, ושזה יהיה דבר אמיתי, כשאלתי רב אומר בפרק מבייס בטניה, זה המים מרוות את הצווה של הרבי, ונסעתי איסף בסוד חלו ומתך, הרבי מביא דעת, איך בן אדם מקבל את הדעת הזו, את ההתקשרות לענייני משיח, זה מגיע מהרבי, בתורתו של הרבי. הרבי, כשהרבי דיבר על ללמוד ענייני משיח וגאולה, הרבי אמר שזה יהיה בפרט בתירוסי מימורים ולקדיסיכס של נשיא דירנו. למה דווקא בתירוסי של נשיא דירנו? כי דווקא הנשיא הדור הוא מביא את הדעת בלוקות שזה יהיה דבר אמיתי. עוד עניין, אל תראה בו מביא שם בתור העיר ורבי מביא את זה. איך בן אדם מקבל דעס? שעל ידי לימוד ההלוכס. כך אל תראה בו אומר. על ידי לימוד הלכות בעניין מסוים, זה מביא דעס לאותו עניין, את ההתקשרות לאותו עניין. זאת אומרת, זה מובן מה הייחודיות בזה שרבי הביא את השיחות שלו על שני הפרקים האחרונים של הרמב״ם, זה הן תורתו של הרבי, וזה הן הנהל הלכות. יש בו את שתי המעלות ביחד, שמביאים את הדעת ואת התקשרות, שזה על ידי הרבי ובזה בהלכה שבתורה. ועוד יותר חזק, לפני שהרבי נתן את החוברת הזה, הרבי אמר שיחה. והרבי אמר שזה חיבור של נגלה דתורה ופנימיות התורה. יש בו ביורים על פי פשט, וגם ביורים על פי פנימיות התורה, וכפי שזה מחובר ביחד. ורבי הסביר שזה גם עניינו של הצמח צדק. הצמח צדק, רואים בתורתו, זה החיבור הזה של ניגלה וחסידיס, שבאצלו
הוא היה בחינס הדס, הרבי אמר, המויח הדס זה לחבר את חסד וגבורה, אבל זה, וחוכם ובינו, וזה מביא את הדס, זה מביא את, את, את החיבור של ניגלו וחסידס, וזה מביא את ההתקשרות, את הרגש, שזה דווקא על ידי לימוד, רואים את זה בעניינים האלו, בשיחות הרבה, לפני שרבי נתן את זה, שזה חיבור של ניגלו וחסידס, וככה גם בספר הזה, יש שתי חלקים, חלק של ניגלו וחלק של חסידס, ששם אפשר לראות כל מה שרבי דיבר על העניינים האלו. ורק להביא עוד נקודה אחת, זה כינוס הקל, ומהמטרות של הקל זה, הקל לסעום, ואנושי ואנושי ואתה, וגירך השם בישרךו, ומען ישמיעו, ומען ילמדו ויורו את השם עליכיכם, ושומרו לעשות את כל דברי התורה הזאת, כל היום אשר אתם חיים על האדום הזה, להביא לתוספת בלימוד התורה וקיום המצוות בפועל. הרבי הזכיר שאיך בזמן הזה מקבלים את השלמות הזו, איך בן אדם מקבל שלמות בתורה, שלמות בעבודה, שלמות מגמילות חסדים, שלמות בכל עניינים של תורה ומצוות בזמננו זה, רבי אמר, זה על ידי שלומדים תורה בענייני גול ומשיח, ככה רבי הזכיר בשבת פשוס נחמו, טוב שנן א' פשוס וסחנון, רבי אמר שם מה שכתוב, הסתכל בשלוש הדברים ואין אתה בא לידי עבירו. והמשנה ממשיכה, אין רואה ואיזה שמס, אז רבי שואל, אומרים, הסתכל בשלוש הדברים, אז למה צריכים, אם אומרים, אומרים אחר כך, אין רואה ואיזה, רואים שיש שלושה דברים, למה צריכים להגיד, הסתכל בשלוש הדברים, אני דרך לספור, למה צריכים להגיד, אלא רבי הסביר שם שזה הוראה בפני עצמה, הסתכל בשלוש הדברים זה הוראה אחת, ואחר כך אין רואה ואיזה שמס, זה הוראה אחרת. מה זה הסתכל בשלוש הדברים? על ידי שבן אדם מסתכל, מעיין ומתבונן ומתעמק, הרבי אמר בשלוש הדברים זה גאולה השלישית, או בית המקדש השלישי, על ידי הסתכל זה, ואין אתה בא לידי עבירו, בן אדם לא יבוא אפילו לידי עבירו, לא רק לעביר עצמה, הרבי אמר זה בוודאי הוא לא יעשה אם הוא מסתכל בשלוש הדברים, אלא אפילו לידי עבירו, דבר שזה מותר על פי תורה, ורבי הזכיר, כמו טייבס היתר, דברים מותרים, אלא זה שיכול להביל אותך לעבירו, שזה ידי עבירו, גם דברים כאלו מושללים הדרך ממילא, ובן אדם לא מגיע לזה אפילו. כפי שרמב"ם אומר בימי המשיח, כל המעדנים מצויים כאופר. ובשיחה הזו הרבי דיבר על זה כמה אופנים, לפעמים הרבי למד שבאמת יהיה המון המון, וכפי שזה פשטות הרמב"ם, אבל בשיחה הזו הרבי אמר, שהחשיבות של כל המעדנים זה יהיה כמו אפר. כמו שבן אדם, למה? כי הרמב"ם כותב שם, ולא יהיה זה כל אלו מעלה לדעת את השם מלבד. מכיוון שכל העולם יהיו עסוקים, כשהראש מונח בדברים גדולים, תעז בוירם בקדוש ברוך הוא בדברים אינסופיים, אז דברים קטנים לא תופסים מקום. ילד רוצה ממתקים, אבל בן אדם מתבגר, לא אכפת לו דברים כאלו. בגלל שכל העולם יהיו עסוקים וישיגו דעז בוירום, אז לא יתפוס מקום כל המדענים. אז ככה רבי אומר ככה גם אפילו לפני הגולה. איך בן אדם מגיע לדרגה כזו? זה על ידי שהוא מסתכל בשלוש הדברים, ואין אתה בא לידי עבירו. וזה בנגיע לסור מרע, אבל גם בנגיע לבעשה טוב. לא רק שלא יבוא לידי עביר, אלא הרבי מזכיר בכמה וכמה מקומות, יש שיחה בחלק חוף, והיחי הרבי אמר שביקש יעקב לגלות את הקץ, הוא רצה לגלות את הקץ, אבל הקדוש ברוך הוא לא נתן לו. למה הוא כן רצה? והרבי הזכיר שם, כי כשאומר לבן אדם מתי הגאולה מגיע, אז זה נותן לו עידוד וחיזוק מאוד מאוד חזק בעבודת השם. אבל מה היה חיסרון בזה? רבי אמר, אם זה היה ככה, כל הגאולה זה היה מגיע מלמעלה למטה, זה לא יגיע מעבודת האדם. וכל הגאולה, תדע, שזה יהיה גאולה נצחית, לא כמו גאולה מצרים. גאולה מצרים לא היה גאולה נצחית, כי זה יגיע מלמעלה. הגאולה הזו, זה יהיה גאולה שאין אחרי הגאולוס, וזה מגיע דווקא על ידי שזה מגיע מעבודת האדם, איש הכיסא הזריע, שזה מגיע מלמטה, אז ויולד זוכר. לכן, זה צריך להגיע מעבודת האדם, לכן הקדוש ברוך הוא לא נתן לו לגלות את הקץ. אבל הרבי אמר, בכיוון שזה רצונו של צדיק, בוודאי שזה יתקיים במידה מסוימת, שכן זכה לגלות את הקץ, והרבי הזכיר שם מה זה? המילים של הרבי שם זה על ידי שאומרים ליהודי, שעוד קומת משיח, עוד מעט הגאולה מגיעה, הרבי אומר, רואים במוחש, כשהיהודי יש לו את הידיעה הזו, שעוד מעט הגאולה מגיעה, זה נותן לו עידוד וחיזוק בעבודת השם,
ושזה נותן לו חיות חזקה בעבודת השם. ככה גם בשיחה של שבס פשס קריסי ציטב שממחס הרבי הזכיר שם, שהדרך להביא את הגולה עכשיו זה על ידי שמחה. שמחה בתארתה, והרבי הזכיר שם, איך מגיעים לשמחה כזו? שמחה עצומה, הרבי אומר, לא שמחה של מצווה, אלא שמחה בתארוסו בכדי להביא משיח. איך אפשר להגיע בחושך, כופל ומחופל של סויב זמן הגולס לשמחה כזו? הרבי אמר, על ידי זה שיהודי מתבונן בזה שתקף ומיד בו משיח צדקנו. ואז כל העולם ימלא בשמחה, וזה יהיה ממש בקרוב, וזה עצמו גורם לו לשמחה עצומה, וכך הוא יביא את הגאולה. על ידי זה שהוא יודע שמשיח מגיע בקרוב. אז ככה אומרים שזיקינוס הקל התחזק. כעת, ויש עוד המון דוגמאות, איך מקבלים את החיות הזו, על ידי זה שמתבוננים ומתעמקים, בבשורה של הרבה ובענייני משיח, שהנה זה המלך המשיח בו בקרוב ממש נראה בני בשר את הגאולה על ידי המלך המשיח הזה עצמו, הרבה אומר מביא שלמות, רבי הביא בשיחה של חודש אלו שיש חמישה ראשי תיבות והחמישית זה גאולה, רבי אומר על ידי שמתעמקים בענייני גאולה זה מוסיף שלמות בכל שאר עניינים של תוירו, תפילו, גמילות חסד ותשובה, זה הכל נהיה ברוח של גאולה ויודעים שזה מגיע בקרוב, וכל זה הרבי אמר שוב ושוב, זה עדי שלומדים ענייני משיח וגאולה, שום דבר לא יכול להתחיל סתם, זה לא יש מעין, על ידי שיושבים ולומדים שיש קביעות ללמוד עניינים האלו, זה גורם לבן אדם לחיות עם עניינים האלו בתורה,